יפה. יש לזה כאילו מלא וריאציות. כן. שים מקל ותחבר קקטוס, שים מקל ותחבר אבן, סליחה. עכשיו תחבר אבן, שושי למקלות. טוב, תעשה יש לך מקל. אני חייבת לשתות. אני אעשה לך. אחרי שתצלמי. בא לי מיץ אשכוליות. אני הולך לעשות עם רלי תכף. או שאתה תעשה. בוליק, תחבר את אלה, מאמה. שושי. יופי, עכשיו תחבר את האבנים לכל אבן מתוק שלי. הבנת? את האבנים. בדיוק. יופי. יש לכם כזה משחק בגן? לא. אתה יכול להניח את זה על הרצפה שיהיה לך יותר קל. צריך פה עוד מקל אחד. אבל מכל אחד